בואי תילי כסד יום ממש מול החוף כמה מטרים מפה יש שם טוב יש רב יש גם בלבן עם קאפד ומגמן יהיה מעניין טילים וגלידה כל היום צערות הם עושים בדרך כל מיני שטויות צריכים עזרה כדי לא להתפזר אוי לא יש מפחיד כדי להתנער אז אם תרצו קצת לצחוק וטיפה לראות מפחד וסרזו מבדות למופע של קאפד בואו למופע של קאפד